קודם כל, ערב טוב. אני שמחה שהזמנתם את הישיבות בשבילכם. שמחה להיות כאן איתכם. על הפסנתר, עשור אל קיים. פסנתרן מחונן ואיש מקסים. השיר זה הוא שיר מיוחד. שושנה, זה שיר אחרון ששושנה הקליטה, אבל הוא לא סתם שיר. הוא שיר שדורון לוינסון הלחין. חמוטל בן זאב כתבה מילים שבעצם אוספות ומרכזות, אי אפשר להגיד את כל השירים של שושנה, כי היו לה מיליונים, הרבה מאוד מהשירים המוכרים של שושנה, והכניסה אותם לתוך שיר אחד די מדהים. דורון סיפר לי שמדי פעם הוא היה מנסה ככה את כוחו כמלחין ומביא לה שירים, מביא לה לבדוק, מבקש שהיא תשאיר את השירים שלו, וכל פעם היא הייתה בעדינות, אה? איך דורון? בעדינות, אה? זה מאוד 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 יפה. מאוד יפה. עם השיר הזה, ככה, עוד ניסיון של דורון, הוא מגיע עם שיר חדש, היא מקשיבה, לא אומרת כלום, אומרת לו, תשמיע עוד פעם. משמיע לה עוד פעם. ואז היא עושה לו, תקן אותי אם אני טועה. ממזר אחד. הצליח לך. יצא לך וילנסקי. כן, השיר נקרא הביטו אל האור, ועכשיו אז אתם צריכים להשתתף. תראו, כל הערב אתם שרתם פה רבים, מה שנקרא. הייתה פה שירת רבים ואני לבד. אז החלטנו שנשתף אתכם בשיר הזה. אתם צריכים ללמוד בעצם את הפזמון. זה לא שאני מרשה לכם לשיר את השיר, כן? בוא, יש גבול, אני, מה שנקרא, בעדינות. את הפזמון אתם תשאירו איתי, אז אתם תשאירו את הפזמון האחרון. מה שאומר שאתם צריכים להקשיב טוב טוב, יוקרנו לכם, כבר מוקרנות לכם המילים מאחור. אז אתם מוזיקליים, אתם תלמדו את טיק טאק, ואם לא, אז אנחנו נשאיר את זה כמה פעמים עד שתדעו את זה, בקיצור. ראו זהרתם. אתה צריך פשוט לנגן. זה מה שצריך לעשות. להתחיל לנגן. ואז נכנסים לזה. זו אני הרועה הקטנה, זו אני מצפת התזכור. לילה, לילה עוד הולכת אליך, ואתה שמאיר כמגדלות. עדיין כאן אני ושירי, משלט עזור לאור זיכרונות. חוזרת הביתה לביתי שלי, עם שני שושנים והמון מנגינות. כבר שרתי על אהבות, כבר שרתי על מלחמות, עכשיו הגיע הזמן לשיר שירי תקווה וחלומות. והארץ עוד כלניות יעטרו את חיינו, ואדם לאדם אז ידע אין אפשר. הקרב האחרון היה ואיננו, היו זמנים אני זוכרת, ועם רוחנו לפעמים סוערת. זה יעבור עכשיו הגיע הזמן לשיר שירי תקווה בחלומות. עוד פעם, כבר שרתי על אהבות,
שרתי על הסקשן הזה יודע יותר, יותר טוב, אנחנו עובדים על זה, רגע, רגע עוד פעם, את כל, כל הפזמון כמו שצריך, אני מבקשת שירה מהשרפת, בבקשה כבר שרתי אתה שמאיר כמגדלון עדיין כאן אני ושירי משלט עזוב לאור זיכרונות חוזרת הביתה לביתי שלי עם שני שושנים והמון מנגינות עם שני שושנים והמון מנגינות. רבה לכם, תודה רבה. תודה למלי שהזמין אותי, תודה לאריה שהזמין אותי, תודה לדורון על השיר הנפלא הזה.